אז תדברי, אני עושה לך וידאו. תגידי מה שאת רוצה. מה את רוצה להגיד לכל מי שרואה אותך? איזה חג היום? לא. מה בנינו בחוץ? מה סבא בנה? סו? סוכה, נכון? אני עוזרת לו עם הסוכה. את עוזרת לו? מה את עושה בסוכה? אני עושה לו בריכה היום. את עושה לו בריכה בסוכה? אבל אי אפשר לעשות בריכה בסוכה. אני עושה לו בדשא. את עושה בריכה בדשא? הבנתי. אז איזה חג היום, סו? חג סו? לא, לא. פסח, פסח. פסח? נכון שאת סתם אומרת? אני בניתי פסח בבית שלי. את בנית פסח בבית שלך? לא בנית סוכה, בנית פסח? כן. הבנתי. כן, פסח. עכשיו תגידי לי רגע, למה היית... אני לא רואה. את לא רואה את הסוכה? פרלי, פרלי, בואי תראי, בואי. כן, עושים שם קידוש. תפוח בדבש, לא יש שם שופר. איפה את רואה תפוח בדבש? כן, תראי לי. מה יש שם? יש שם תפוח בדבש? לא. מחר אני אראה לך שהדשא תפוחה ובסוכה. פרלי, מה את חושבת על הסוכה של סבא יפה? אה? ואליאס. יושבים שם, עושים קידוש. מה עוד עושים בסוכה? עוד אחד כוכבים, וזהו, רק עוד זה, מה נשאר לסולם? הבנתי. תגידי לי. תפוח שם. נכון, סוכה יפה יפיפיה. נכון? תראה זה. סבא הכין אותה. נכון, נכון, נכון. למה יש שעושים קידוש שם? כי זה סוכה. שיש לו מהמלך שצריך לברך בה ולעשות מוציא בוקר טוב לילה והכל לא ראית איזה סוכה יפה עשיתי אתה לא עושה סוכות אני עושה סוכה בבית ואפילו אני הסוכה שלי היפה וסוחבים מה הסוכה שלך יותר יפה משל סבא? לא זאת לא יפה זאת מגילה הוא עשה בלי פרחים. בגלל שהיא בלי פרחים, אז היא לא יפה? לא, זה רק עם ענבים. תראה ענבים. יש שם הרבה דברים יפים. את רוצה להיכנס לסוכה? את רוצה לראות? אז בואי, בואי ניכנס, כנסי. רגע, נפתח לך את הדלת. ניכנס ונאכל את הסוכה. רגע. נאכל את הסוכה. כן. הדלת לא נפתחת. אני אראה לך. רגע, זזי, רגע. זה פה. הנה, זהו. יאללה, בואי, תיכנסי לסוכה. לכי. גם אתה. אני בא איתך. תיכנסי. אוקיי, נביא. אבל הסוכה עדיין לא מוכנה, את יודעת? למה? אה? למה? את לא רואה שעדיין כלום לא מוכן, כאילו הקישוטים מוכנים, והשולחן נמצא וזה, אבל את יודעת שסבתא תעשה סוכה יפה, ותערוך שולחן יפה. תראה. מה? מה יש שם? כל מיני דברים. מה זה, קישוטים? כן. איפה זה מנגו. מנגו, איפה אתה מנגו?
אה, זה מנגו? זה לא אגס? אה, זה אגס, זה שכח. זה לא מנגו, זה אגס. למה? את לא רוצה להישאר פה בחג, בחג סוכות? את רק מדברת דברים. את רק מדברת דברים. אבל. פרלי, פרלי, למה התלבשת כל כך יפה? את הולכת לחתונה? לא. אז למה? כי אני רוצה. מחר הולכת לחתונה. רגע, אני יוצא לך. היום? שהיה לי יום הולדת, אני הלכתי לחתונה. אבל למה התלבשת כל כך יפה? את הולכת לגן? היום אין גן. אין גן היום? אין גן היום. הם חופש. התלבשתי בשביל שאני לא הולך לגן. בוא נצא החוצה, נדחף את הסוכה. כן, רגע. אני רוצה לעזור לך לדחוף את הסוכה. מה, יש לך מספיק כוח? תראי לי. תראי לי את הכוח שלך. וואי, איזה חזקה. טוב, יאללה, תגידי ביי, תעשי שלום. פרלי, תעשי שלום לוידאו. ביי ביי.